יום טוב, יש לנו ימים עצובים. יום השואה, יש לנו יום עצוב אחרי פסח, יום שואה. ואני חושבת שפחם זה חומר נהדר להעביר את המסר חזק, וגם לא להשתמש בהרבה צבעים. בכלל, יש לנו ברישום בפחם, ואולי קצת נקודה צבע צהוב, כי זה נורא חשוב. באופן אסוציאטיבי אנחנו חושבים צהוב שחור, מיד עולה לנו בראש יום השואה. אז פה ביצירה הזאת בעצם ציור, עכשיו אני אסביר לכם איך לצייר, ציור על דף לבן רגיל ושתי פרפרים בצבע צהוב, בלי פרטי פרטים. ואז בואו נעשה, אני אסביר לכם איך אני לעשות. אני רוצה קודם להגיד לכם מה זה פחם. פחם, יש פחם טבעי ואנחנו רואים ממש ענף, ולפעמים יש את הסימנים האלה מענפים קטנים, ויש גם פחם סינתטי. הנה, זה פחם סינתטי, הוא בקופסאות והוא כולו אותו דבר. הפחם טבעי הוא שונה, כל ענף קצת באובי שונה. אז פחם סינתטי הוא הרבה יותר שחור והרבה יותר חזק בבחינת הצבע, וגם הרבה יותר מלכלך, אבל מה שטוב, הוא גם יורד די קל עם הסבון מצוין. פחם טבעי הוא יותר רך, פחות יש לו שחור, אבל הוא לא פחות חזק מהאמירה שלו. הנה, אז אני רוצה להסביר לכם, ואני בוחרת לעשות בפחם טבעי. אתם יכולים גם בפחם סינתטי. אז קודם כל אנחנו נצייר, אני מציירת ישר בפחם, אתם יכולים קודם לסמן בעיפרון. אז אני עושה קודם כל קו מתאר, ובעצם הנוף, כאילו זה נוף בתים האירופאים כאלה, שזה ריבועים, ואז גג בצורת המשולשת. ריבועים ואז גג בצורת המשולשת. וזה למרוח. למרוח. הנה, כשאנחנו מורחים זה יוצא תחושה אשן, שריפה, עצוב. כי זה פחם. הוא מעביר לנו מסר מה יש לו. אני אעשה כמה ארובות, שזה מלבן ארוך, שזה מלבן ארוך, שזה מלבן. אפשר גם לעשות עצים בצורה אקראית כזאת, לא משהו פרטני, ככה זה איזשהו עצים ואז למרוח, ואז עכשיו אנחנו לא יכולים להשאיר שמיים לבנות, כי אנחנו רוצים להעביר מסר שזה היה ממש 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 זמנים לא טובים לעם היהודי, ואז אנחנו פשוט מציירים שמיים, ואם יש לנו רובה אנחנו עושים ממנה שיצא עשן, ואז פשוט אנחנו בעצם כל הדף מטשטשים בפחם. הנה. עכשיו, כי דימוי אנחנו ניקח ובפה קרוב כאילו אלינו לצופים, קצת אולי עוד, קצת, קצת, לא יותר מדי, שלא פחות יהיה לנו לבן. הנה קצת. קצת, הנה, זו אמירה חזקה. הנה. עכשיו, פה אני עושה גדר. גדר טיל, שזה גדר בעצם חשמלי, שאפשר לקרוא אותו כך, אבל בגדול זה גדיל. תראו, אני בכוונה לא עושה קו ישר. כאילו, לא יודעת, כל הנגיעה של היד בעצם יצרה בילדים, ואז כאילו, הידיים צריכים להרגיש שיד רועדת. היא לא בטוחה בתנועה. וזה גם, הקווים כאלה, הם לא נותנים לנו תחושה נעימות. של נעימות, היא נותנת לנו תחושה, קו שבור, אז שבור, אנחנו מבינים שזה שבור, וזה גם משהו לא טוב פה. הנה, הפחם הוא מתפורר, שאני עובדת ומשתמשת בו, אז אני עושה ומוסיפה, אפשר עוד נגיד עמוד לעשות, ואז אני מוסיפה גם את ככה. עכשיו, זה כבר נוף לא נעים לעין, והוא מעביר כבר מסר את השואה, מלחמה, אש, שריפה, אשם, לא נעים. ובכל זאת אני רוצה לעשות פה איזשהו פרפר. זה גזרתי מראש, אבל אני רוצה להראות לכם איך אפשר לגזור. אז אני משתמשת בדף צהוב, ואני ממליצה לא לקחת צהוב כזה, צהוב שבולט. אני צהוב כזה רגוע, צהוב פסטלי כזה. דל נגיד, צהוב לא חזק. אז אני מקפלת את זה כדי שיהיה לי כמה פרפרים,
ומה שכן לקחתי דף מאוד דק, אז זה נותן לי אפשרות לגזור כמה, ואז אני עכשיו פשוט מציירת, לא זה יותר מדי, אז אני מציירת פשוט את החצי פרפר, ראש, כנף, ככה, ואז אפשר עוד אחד, ואז ככה אני יכולה לעשות גם לכל הכיתה, ואני עושה את זה די מהר, וגם ילדים דרך אגב בשמחה רבה מנסים ועושים ומצליחים, וזה מאוד טוב לראות, זה מרתק איך אנחנו מגיעים לציורים עכשיו. הנה זה יצא לי פרפר, ולא אחד, כמה, אז אני קצת רוצה לקפל אותו, אז אפשר דרך אגב לקחת שישה פרפרים, ואני רוצה שאתם תגידו לי למה שישה, כי זה גם סמלי מאוד, ואז אני רוצה פרפר אחד להדביק פה, ופרפר אחד להדביק פה על הגדר. הפרפר בצבע צהוב, הוא לא פוחד, זה יכול להיות בכלל רק דימוי, הוא לא אמיתי בכלל, הוא רק רוצה להיות, ואז אחד הצליח לברוח, והוא בשמיים, שזה גם מאוד סמלי. הנה, הפרפר הזה בשמיים. אם אני רוצה, אני יכולה קצת להדגיש את הפרפר, וגם להוסיף קצת אשן, למה לא? אפשר קצת להדגיש, להוסיף אפילו מחושים. הנה, הפחם מתפורר. הנה. עכשיו, בלי צורת המגן דוד, אני כבר מעבירה מסר רק בעזרת הצבעים והאמירה של פחם, שזה ימי שואה. זו הדרך איך לעשות יצירה שיפה בבחינת הביצוע, וגם מעבירה מסר טוב מאוד, ועצובה בבחינת התוכן. עצובה, ממש עצובה. אז עוד פעם, השתמשתי אפילו דף לבן רגיל, אבל צריך לעשות אותו קצת עצוב, ועשיתי את זה בעזרת הפחם, כפי שראיתם. וגם הפרפרים בצבע צהוב, שזה בעצם פרפרים צהובים, זה פרפרים רגילים, אבל פה הם מקבלים מסר מאוד חזק כצבע צהוב ביחד עם שחור, וזה שחור לא חזק, שחור של פחם, שחור צרוף כזה, מעביר לנו מסר טוב מאוד על איזה נושא אנחנו עשינו יצירה. להתראות.